להרבה החלום זה להקים עסק מהבית, לעבוד מהבית, מה שנקרא לעבוד עם פיג'אמה. היום יש הרבה הצעות לעבוד בשוק ההון ובשוק המתח, ואין ספק שמהשווקים האלה שוק המתח הוא השוק האטרקטיבי ביותר. שוק גדול, עובד 24 שעות ביממה, לא דורש השקעה גדולה על מנת להיכנס לשוק הזה. אני רוצה להציע לכם להקים עסק עצמאי בבית. אפשר לבוא ולומר, אבל למה נעשה את זה? כי למעשה הרבה לומדים את שוק המתח והרוב מפסידים בשוק הזה, וחבר'ה זאת האמת, הרוב מפסידים בשוק הזה. אני גיליתי התנהגות מאוד מיוחדת של השוק, ואני מוכן לקחת אתכם שלב שלב באמצעות ערכת DVD שלנו כיצד להקים עסק מהבית, ממש לעבוד מהבית, אבל תעבדו רק עם מה שאני אעבור לכם. גם אני מכיר את השוק הזה, אני הרבה שנים בשוק הזה והכשרתי המון מדריכים והמון סוחרים. אתם יכולים מן הסתם לגשת לאתר שלנו, כל מדריך, תקלידו רק את השם שלו, תראו שהרבה מהמדריכים למדו פה אצלנו. אבל אני לא בא ומציע לכם להתחיל ללמוד את שוק המתח על כל רבדיו. אני אראה לכם התנהגות מאוד מסוימת שקורית באחד מהנכסים שנסחור בהם לפחות פעם ביום, ולפעול רק על פי דרך העבודה הזאת, ולזה אנחנו קוראים רזיה. במקום לבוא ולהשקיע סכומי עתק בלימודי מתח ובהשקעות ומין הסתם בהפסדים, בואו להכיר את רזיאל. זה הדבר הטוב ביותר שקרה לכם, וזה לא משנה אם אתם סוחרים בשוק ההון או בשוק המתח בכלל, אלא כל פעם שאתם ניגשים לגרפים, ולא משנה איזה נכס זה, בואו תזהו את רזיאל ותראו איזה פלאים זה יעשה לכם בחשבון. אני מבטיח לכם הצלחה, זה לא איזה גימיק, זה לא איזה חלום שאני מנסה למכור לכם תמורת כסף. אני לא מנסה לעשות כסף על הגב שלכם. אני מבטיח לכם שתצליחו. בואו תכירו את רזיאל, ערכת DVD מעולה שתעזור לכם אם תעבדו רק על פיה בשווקים האלה. אז אם אתם רוצים עסק מהבית, אתם רוצים להגשים איזשהו חלום, הכנסה נוספת, בואו לאתר אלבריה ובואו תכירו את רזיאל. תודה רבה לכם, שיהיה לכם הרבה בהצלחה.